ובין ההיי אני טועה. ויש ההולכים מעיראק לאמריקה, ויש מלבנון לניקוסיה, ויש מישראל לפלסטין, ויש מישראל לישראל, לישראל לישראל, ולא מוצאים כלום, כי ישראל בישראל נעדרת. אתה, אשר רצית להיות חופשי בביתך, עשה לך כלי גולה. בינתיים אעדיף אמנם לשכון בתוך מילה. בית אחר טרם קיים, ספק אם אי פעם היה. בתוך עבריותי, עברותי, ערביותי, שכאן זה מוזיקה שרק מתנגנת. שפתיי נאות, אך כולי אינו נשמע, שכאן זו השפה שבה קיללו ואהבו הגדולים. ממנה סולקתי כדי להיפדות, עברי, דבר עברית. עכשיו בכל זאת צועק המזרח. Sure.